אז מה הסיפור פה? תראה, אנחנו ניסינו כבר הכל. אני לא יודעת למה זה כבר 20 שנה ככה. אז מה נתנו לו? אוסלו א', אוסלו ב', הסכם חברון, הסכם וואי, התנתקות, אנפוליס, נאום בר אילן, שחרורי מחבלים. כן, כן, אני רואה. הדברים האלה כבר מזמן לא עובדים. הוא לא ישרוד אם נמשיך ככה. אני לא מבין. מי היו הרופאים שלו כל השנים האלה? היו פה אנשים, הם הגדירו את עצמם כמיטב הרופאים, הם אמרו שאם ניתן לו תרופות אחרות, הוא ייכנס לבידוד. אני מתנצל לדוקטור. קודם כל, אל תתנצלי. לא ברור מה צריך לתת לו? 4 שנים לפחות. סליחה, אתה רופא פה? אני? לא, אני רקח.